אז מה קורה? אני סופר מתרגשת, בדיוק שנה אחרי שעברנו לבית, סוף סוף אני מצלמת לכם סיור בית שלנו. יש לי כמה סרטונים מפורטים יותר, כמו סיור מטבח, סיור של החדר של אמנואל, סיור של הבחוץ והגינה. אז אם זה מעניין אתכם ואתם ממש פריקים לעיצוב כמוני, אני אשאיר למטה קישור לפלייליסט וככה תוכלו בעצם לעקוב אחרי כל הסרטונים שאני עושה בנושא. אז למי שאולי לא היה איתנו לאורך כל התהליך, אני רק אגיד לכם שאנחנו קנינו את הבית הזה במצב על הפנים, זה היה אחד הבתים הכי ג'יפה שראיתי בחיים שלי, ואנחנו בעצם שיפצנו אותו לגמרי. היינו צריכים לעשות שיפוץ מאוד קוסמטי, מאוד מאוד קוסמטי, אבל לא היינו צריכים ממש לפרק קירות ולהזיז חללים. אנחנו די השארנו את המבנה כמו שהוא. אנחנו כמובן היינו צריכים לשפץ את הצנרת, את חשמל, דברים כאלו, כי הבית היה באמת מאוד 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 ישן ודי מוזנח. אז יאללה, בואו נתחיל. נכנסים לתוך הבית מהדלת הראשית ואנחנו נכנסים לתוך החלל העיקרי של הבית. אז איך שנכנסים לבית, מצד ימין יש לנו קודם כל את חדר העבודה שלי, שאת חדר העבודה גם עשיתי סיור שלם לחדר הזה, אז גם שם תוכלו למצוא סיור לחדר הזה בפלייליסט. אנחנו נסגור את הדלת כי יש כמה דברים סודיים שאני לא רוצה שתראו. וממול לחדר העבודה שלי יש לנו דלת קטנה, היינו צריכים לעשות כאן קצת אילתור כי זו דלת לא סטנדרטית, דלת של רב בריח, אגב כל הדלתות בבית הם של רב בריח, כולל הדלת כניסה שהיא אוטומטית, אפשר לפתוח ולסגור אותה דרך אפליקציה, לנעול אותה עם אפליקציה, הראיתי את זה אבל גם בסרטון אחר. אז בואו נמשיך. באופן כללי את הבית אני הלכתי על קו שהוא קצת יותר כפרי מודרני הייתי אומרת, לא משהו כפרי מדי שהתחושה לא תהיה כבדה, לא מאוד פרובנסי, לא מאוד טוסקני, אם כבר יש בזה משהו קצת אמריקאי, קצת בריטי מבחינת הכפריות שלו, ומצד שני גם לא רציתי משהו מודרני מדי, כי אני מאוד אוהבת את התחושה החמימה בבית, וגם הדעה האישית שלי זה שסגנונות מודרניים נותנים להיות לא באופנה מאוד מהר, או שנמאס לנו מאיתם קצת יותר מהר מדברים שהם קצת כפריים יותר. אז אותו דבר גם עשיתי עם השירותים, זה בדיוק היה קו מחשבה שלי כשהסבתי את השירותים, רציתי משהו נקי, טיימלס, צבעים עדינים, רכים, לא משהו יותר מדי בולט, לא משהו יותר מדי שחור, לבן, כסוף, דברים באמת רכים. אז נתחיל קודם כל מהרצפה המהממת, שאני ממש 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 אוהבת את הסגנון של האריחים האלו. מצאנו אותם סתם ביום אחד שהסתובבנו בין כל החנויות וראינו אותו, וממש מרוב שאהבתי אותו החלטתי לעשות את אותו ריצוף גם כאן וגם בחדר כפיסה. בגלל שהאריחים הם אותם צבעים, אז כמובן שזה מתחבר ויש קשר, אבל בעצם כל אריח הוא שונה בדוגמה, וזה נותן אפקט כפרי כזה מגניב ומהמם. אראה לכם גם עם האור דלוק וגם עם האור מחובה, כי האור כמובן הוא קצת יותר צהוב והוא משנה את הגוונים. בעצם הכל פה באמת מאוד מאוד קר ומאוד אפור, אפרפר בגוונים, שזה גוונים ניטרליים שאני מאוד אוהבת. יש לנו את הכיור עם האביזרים שהם קצת בריטים בסגנון, השידה היא כפרית, מאוד כפרית פשוטה, שוב לא משהו יותר מדי פרובנסי או כבד. אני מאוד אוהבת את הירוק שיש כאן בשידה, כי זה נותן כזה טיפונת צבע, אבל עדיין הירוק הוא קצת כמו ירוק מרווה, הייתי קוראת לזה, ירוק עדין, לא משהו משתלט מדי, וכל האביזרים מסביב גם לבנים, המראה היא מאיקאה, הסלסלה החמודה שבפנים יש את המגבות לשטוף ידיים, יאללה, נמשיך הלאה מהשירותים. אז מהשירותים ממשיכים לתוך הבית ומגיעים כמובן למטבח העצום. המטבח הוא בעצם החלק הכי מרכזי עם הכי הרבה נוכחות בבית. שוב, עשיתי סרטון שלם שאני מראה לכם ממש כל דבר מפרטת על המטבח, אז אנחנו קצת נדלג. בשביל לרדת לסלון פשוט יורדים שלוש מדרגות, אז זה נותן תחושה של תקרה גבוהה יותר בסלון, שזה משהו שאני מאוד אוהבת. כל הסגנון הזה שבעצם יורדים כמה מדרגות לתוך הסלון, זה משהו יחסית אמריקאי, מזכיר לי הרבה בתים שהכרתי מקנדה שבנויים ככה. זה משהו שלא ראיתי הרבה בארץ ולכן מאוד התחברתי לבית הזה כשראיתי אותו לראשונה. למרות שהחלל גדול ועל פניו אפשר להכניס כאן הרבה דברים, אי אפשר כל כך להכניס כאן הרבה דברים, כי מאחוריי בעצם יש את היציאה לגינה. את הווילון המהמם שיש מאחוריי, זה בעצם מיורגון, הוא חשמלי, אני חושבת שהראיתי לכם את זה באחד הוולוגים, אבל אני אראה לכם שוב. יש לנו שלט שעם לחיצת כפתור זה פשוט פותח לנו את הווילון, שאנחנו
אני מאוד אוהבת את זה, זה נותן כזה תחושה של, הו, הנה. זה משהו שאני מאוד אוהבת, זה משהו קטן שלא כזה יקר כדי להוסיף, אבל ממש בעיניי עושה הבדל מאוד מאוד גדול. חשמלי, הופך את הבית להרבה יותר מודרני. את העיצוב של הווילון האפור בצדדים, בעצם קיבלתי את הרעיון מכל מיני תמונות בפינטרסט שראיתי, זה משהו שככה חוזר לאופנה. אני מאוד אוהבת, נותן מסגרת לחלון הענק שיש כאן מאחורה. כל הווילונות בבית עשינו מאורגון, ויש לי עוד כמה מקומות בבית שאני עוד צריכה להוסיף כמה וילונות, אז אני עוד צריכה לקפוץ לשם בהמשך. כבר שנה שאני אומרת לעצמי שצריך להזמין עוד וילונות, אתם מכירים את זה עם בית, זה אף פעם לא נגמר. אז את החדר הגדול הזה היה קצת קשה לראות מבחינה מיקומים וגדלים, כי למרות שהחדר מאוד גדול, אנחנו לא רצינו להמיס אותו יותר מדי. אז בעצם הספה שלנו היא מביתילי, היא גדולה, היא פלאפית, היא קוזית, היא נעימה, רציתי מאוד ספה שהיא נעימה וכיפית כדי באמת לשבת פה שעות ולראות נטפליקס. אני חושבת שצריך באמת למצוא את האיזון בבית שמצד אחד יהיה יפה ומרשים, מצד שני גם יהיה פרקטי, במיוחד אם יש ילדים קטנים. אז הספה שלנו היא סינתטית, מאוד קל לנקות אותה, ג'אנגו עולה על זה למרות שאסור לו, אבל אני יכולה לשוב את זה ממש ממש בקלות. הספה ככה שהיא טובה ופרקטית למשפחה צעירה כמו שלנו. את הכריות גם מצאתי כזה שילוב של כל מיני, אני לא ידעתי לאיזה כיוון אני רוצה לקחת את הגוונים של הסלון, ובעצם את האדום הירוק הזה ואת השולחן הזהב קנינו מחנות שקוראים לה פלורליס, יש להם אם אני לא טועה 3 סניפים בארץ, וגם את הקורסה הירוקה קנינו שם. אז בעצם שלחנו ופשוט התאהבתי באדום הירוק הזה, אמרתי זהו, אוקיי, זה הכיוון שלוקחים את הסלון, כי עד אז היה לנו ספה אפורה, אפור זה משהו מאוד ניטרלי, מאוד קל להתאים הכל אליו, אז ידעתי שאני מתחילה עם ספה אפורה ואז אני אכניס נגיעות של צבע. ככה גם אפשר להשאיר את הספה ורק אם להחליף אדום או להחליף קריות אפשר לשנות את כל האווירה בחדר. אז אחרי שבעצם קנינו את האדום הירוק הבנתי שאני רוצה שהגוונים בחדר יהיו ירוק וצהוב, ואז התחלתי להזמין מהאינטרנט את הקריות. אז חלק מהקריות הזמנתי מנקסט, יש כמה קריות שקניתי באיקאה, בעצם חיפשתי פשוט בגוונים שאני רוצה והשלמתי. אני מאוד מאמינה כשמרעתים חלל אז לעשות את זה לאט לאט, לא צריך ביום אחד לקנות הכל, כי אז לפעמים אנחנו מלחץ קונים דברים ובסוף לא כל כך אוהבים את השילובים של איך הכל יושב ביחד. אז אני אומרת אין מה למהר, אני הולכת להיות בבית הזה עוד הרבה הרבה זמן, אני יכולה לראות לאט. נגיד אזור שהוא קצת יותר מסובך מבחינתי לראות, זה האזור הזה של מתחת לטלוויזיה, כי מצד אחד אנחנו צריכים שם משהו, כי צריך משהו כדי להסתיר את הממיר ואת כל הדברים האלו, מצד שני יש שם בדיוק את היציאה לגינה, אז לא רציתי לשים שם איזשהו שידה של טלוויזיה רגילה, כי זה היה קצת תוקע את המעבר ובעיניי גם לא היה יפה. אז בינתיים אני מצאתי את שני הקדים האלה, או אני לא יודעת איך לקרוא להם, הם נורא יפים כי הם מטלים ואני אוהבת ככה את הנגיעה המטלית, אחד הוא כסוף, אחד הוא זהב, בתוך אחד מהם יש את הממיר ואת כל הדברים הטכניים שאנחנו רוצים להסתיר, ובשני בעצם יש לנו קרבוליות וסמיכות ודברים כיפים שככה לא זרוקים על הסלון, ותמיד הבנות יודעות הם יכולות להוציא את זה משם ולהחזיר להחזיר אותם לשם כשהם סיימו. הדבר היחיד שמרגיש לי עדיין ממש חסר בחדר, אבל עוד לא מצאתי משהו שמרגיש לי הנכון, זה שטיח. אני חושבת ששטיח כן היה סוגר קצת את החלל, היה הופך אותו לקצת יותר ביתי, ואז היה פותר לי את הבעיה של מה לשים פה. כי פה יש לי בעצם את המעבר של המדרגה, וכאילו לא מתאים לשים פה משהו, אז נורא התלבטנו אם לשים פה ספסל או לא לשים פה ספסל. שוב, אני חושבת שזה תוקע את הפלואו לקראת היציאה לגינה, אז החלטתי שאני לא רוצה לשים משהו באזור הזה, אבל פשוט אם יהיה לי שטיח גדול עם נוכחות בחדר, אז זה יעביר לי את הצורך למלא את החדר בעוד משהו. אם אתם שמים לב, גם אין אומנות בחדר הזה, שזה משהו שקצת מבאס, כי אנחנו מאוד מאוד אוהבים אומנות, אבל אין לנו כל כך מקום, כי החלונות נורא נורא גדולים, וזה נותן הרבה אור וזה נותן אפקט אחר פשוט. אז אנחנו נמצא מקום אחר בבית לאומנות. ועוד משהו שאנחנו מחפשים כבר הרבה זמן ועוד לא מצאתי פשוט את הדבר המושלם, כי הכל נראה לי כאילו הם כולם נראים אותו דבר ואני מחפשת משהו קצת יותר מיוחד, זה שולחן פינתי כזאת, כאילו שולחן צד כזו פינתית, לשים בין המחיצה כאן לבין הספה כדי לשים את המנורה הזו מעליה. זו מנורה מאוד מאוד ישנה, היא אנטיק, שיש לה אבא שלי דן כבר המון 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 שנים, אנחנו מאוד אוהבים אותה, ואנחנו פשוט קנינו
את ה-light shade, אני לא יודעת איך אומרים, אבל את הכיסוי בעצם למנורה הכחול, קנינו את זה ושמנו בינתיים עד שנמצא גם לזה משהו קצת יותר מרשים, ואני חייבת איזשהו שולחן צד כדי לשים אותו עליו. אם יש לכם המלצות, תרשמו לי למטה בתגובות. ג'אנגו, אסור לך, רגע חיפשתי את זה לאמנואל, מה אתה יושב על זה? אם נעלה את השלוש מדרגות מהסלון, יש לנו בעצם את האזור הזה, שזה אזור קצת מוזר כי הוא לא לפה ולא לפה, הוא לא חלק מהסלון, הוא לא חלק מהמטבח, הוא קטן מדי לשולחן, לארח אנשים, הוא כאילו קצת לא קשור, ואמרתי לכם בהרבה סרטונים שנורא נורא התקשיתי על מה לעשות כאן, איך לעצב. אז יש לנו כמה רעיונות שאנחנו רוצים לעשות בעתיד. אחד מהרעיונות זה אולי לשים כאן איזשהו פסנתר, פסנתר כנף לבן קטן. אני בלי קשר חושבת שפסנתרים זה פיס נורא נורא יפה. בלי קשר, יכול להיות שהבנות יגיעו לגיל שאולי הם ירצו לנגן, אז זה גם יכול להיות מהמם באמצע הבית. אבל אנחנו עוד חושבים על זה, כי פסנתר כנף זה גם אחד הדברים המאוד מאוד מאוד יקרים לקנות. היה לנו עוד רעיון שאולי בצדדים של האח, שזה, אם אתם מזהים, זה האח שלנו שעובר איתנו מדירה לדירה, לכל מקום. זה לא אח אמיתי, זה בעצם חלק חתיכה של עץ, מעוצב כמו אח מאוד יפה, למטה אנחנו שמים משהו שנראה כמו קמין, אבל זה לא, זה מפזר חום וזה נורא יפה, ומעל זה יש לנו את המראה שלנו, אז זה כזה מקום נורא נורא יפה, ואנחנו מאוד אוהבים אותו ולא מבטרים עליו אף פעם. עכשיו בגלל התקופה בשנה היא מקושטת, אבל בדרך כלל היא לא מקושטת, אז חשבנו שמסביב לזה אפשר גם לעשות אולי ספרייה יפה עם ספרים, ואז זה גם ייתן איזושהי אווירה חמימה, אבל אנחנו עוד בהתלבטות. בינתיים אנחנו משתמשים באזור הזה למשחקים של הילדים, אז בגלל זה עוד לא הריאטתי את זה. בהתחלה חשבנו אולי נשים פה סתם איזה קורסה ושולחן קטן ונעשה מין פינה כזו נחמדה, אבל אני שונאת שיש דברים לא בשימוש בבית, זה מרגיש לי נורא נורא מיותר שיש איזשהו אזור בבית שלא בשימוש. זה מזכיר לי שהייתי ילדה, אז תמיד כאילו במלא מלא בתים, בשנות ה-80 וה-90 תמיד היה כזה חדר לאורחים, חדר אורחים, שכאילו היה אסור להיכנס ואסור לשבת על הספות ואסור לשחק שם, וזה תמיד הרגש לי נורא מוזר, למה יש אזור בבית שלא משתמשים בו? אז אני לא רציתי להפוך את האזור הזה לאזור שלא משתמשים בו. כרגע שיש לנו ילדים קטנים זה מאוד נוח, אנחנו שמים כאן את המשטח פעילות של אמנואל, נגיד אם הבנות רוצות להרכיב פאזל או לשבת לאכול עם כמה חברות על שולחן קטן, אני שמה את זה כאן ויש להם את הפינה שלהם. אז נראה בהמשך מה יהיה, כרגע זה אזור המשחקים. אני חושבת שאחד השאלות שהכי שואלים אותי זה על צבע הקירות, כי יצא לי להגיד במספר סרטונים שאני מאוד רציתי לצבוע את הקירות בצבע אפור, וזה משהו שלא ממש סטנדרטי, וכולם שאלו אותי מה המספר או שם של הגוון. אז אני מצאתי אפילו את התמונה מהוואטסאפ ששלחתי בזמנו לעידן וסימנתי לו איזה גוון אני רוצה, ואז הסתכלתי בהתכתבות שלנו ומצאתי את מספר ושם הגוון. הצבע הוא של טמבור וזה 1542P. אני מה זה ממליצה על הגוון הזה, כי זה בדיוק האפור הנכון שמרגיש אפור, יש לו נוכחות, אבל הוא לא בהיר מדי, הוא לא כהה מדי, הוא לא חם מדי והוא לא קר מדי, זה פשוט אפור ניטרלי מושלם. אם הייתי יכולה לטבול את כולי בתוך הגוון הזה, נראה לי הייתי עושה את זה. כמו שאתם יכולים לראות, גם את המדרגות היינו צריכים לשפץ, זה היה ממש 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 מכוער. אז אני ועידן ישר כאילו הסכמנו וישר שנינו מאוד אהבנו, אני חושבת שאפילו זה היה הרעיון שלו, אני לא זוכרת, אני לא רוצה לגנוב לו את הקרדיט, אני לא זוכרת מי הביא את הרעיון הראשון, אבל ישר ידענו שאנחנו רוצים בעצם כל הרצפה, כמו שאתם שמתם לב, זה של פרקט. הפרקט קנינו בעץ ועצה. אני מצטערת, אני ממש לא יודעת להגיד לכם מה הסוג או מה השם, אבל אם זה משהו שמעניין אתכם ואתם הולכים בעצמכם לשפץ, פשוט תלכו לעץ ועצה שם בדיזיין סנטר בבני ברק ותשאלו אותם מה העץ שאשלי בקשי לקחה. ותשאלו אותם, כי אני אין לי מושג להגיד לכם. ואת המדרגות החלטנו לעשות כזה את הפרקט ואת הדופן, או אני לא יודעת איך לקרוא לזה, יש לזה מילה, אני לא זוכרת את המילה, אני יודע, אבל את האזור הזה של המדרגה בעצם רצינו שזה יהיה לבן. אני חושבת שאם אתם מחליטים לעשות מדרגות מעץ, מפרקט, זה פשוט מקליל אותם, הופך את זה למשהו הרבה יותר קליל וכאילו קצת יותר מודרני. אז עלינו למעלה וכאן ממולי יש חלון מאוד מאוד גדול, אז העדפתי לא להדליק את האור, כי האור הופך את הכל לנורא נורא צהוב וקצת משנה את הגוונים. אז כאן למעלה יש לנו בעצם את החדרים של הבנות, של אמנואל, את השירותים, את החדר שלנו, וכאן בעצם בעיניי זה כאילו הפינה
הכי טובה בבית. כאן יש לנו פינת טלוויזיה למעלה שהיא כל כך נוחה, לא יודעת, בסוף שבוע כשילדים מתעוררים יותר מדי מוקדם ולא באנו עדיין לצאת מהמיטה, אז אנחנו אומרים לכו לכו תראו טלוויזיה, כאילו. הרבה שאלו לגבי האוהל הזה, את האוהל לא קניתי, קיבלנו במתנה, אז אני לא יודעת להגיד לכם מאיפה היא, אבל יש הרבה חנויות צעצועים כאלה, בוטיקים, עם דברים קצת יותר מיוחדים או יוקרתיים. אני מניחה שאם תחפשו קצת תוכלו למצוא את זה, אבל זה למעשה אוהל לילדים, כאילו משחק. אני בעצם דוחפת את כל הבובות שלהם פנימה, כי דובונים ובובות ודברים כאלה זה נורא נורא קשה להחסן מבלי שהחדר יראה בלגן אחד גדול. אז פשוט שמתי את הכל בפנים באוהל ונורא כיף להם להיכנס וכאילו לשבת שם עם כל הדובונים שלהם. אז זה בעצם הסיור בית, אני כל כך שמחה שסוף סוף יצא לי לצלם אותו. אני יודעת שאני עוד חייבת לכם סרטונים כמו סיור של החדר של הבנות, ואני מאמינה שתרצו לראות סיור של השירותים שלי, של חדר האמבטיה והשירותים שלי, כי אני מקבלת הרבה שאלות לגבי השי שם ולגבי התאורה ואיזה תאורה רציתי בחדר שבו אני מתאפרת. אשמח לשמוע מה דעתכם על הבית שלנו וכמובן לקבל המלצות, אני תמיד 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 פתוחה לקבל המלצות. אני אוהבת אתכם המון ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי גייז!